בוקר טוב לכם. א', תודה שאתם נאבקים, ב', תודה שאתם באים. אין דיון הזה שהמאבק להשבת החטופים הוא החשוב ביותר שאנחנו עושים כרגע, הוא בקדימות הגבוהה ביותר שאנחנו עושים כרגע, הוא בראש סולם המטרות שלנו. הפעולה שלכם בני הלב שבור. הפעולה שלכם היא מובנת לי, היא מקובלת עליי. אני מבין שהיא באה ממקום של אהבה, ממקום של אכפתיות, ממקום של דאגה בלתי פוסקת. ואנחנו מחויבים לעשות את הדבר הזה ככל שאנחנו רק יכולים. מתי? ברגע הראשון שיהיה אפשר. אנחנו עוסקים בזה כל הזמן. וברגע הראשון שיהיה אפשר, אנחנו רוצים להצליח. בני, הזמן עוזר, הם שם. עוד רגע הגענו ליום המאה, הם שם. אני יודע. ליזום. לא צריך ללמד אותך איך לעשות את זה. אפשר. זה המורים שלנו, זה ההורים שלנו, זה המשפחות שלנו, זה היקירים שלנו, זה העתיד שלנו הפשוטה, בשביל להקים חדש את מה שהתרסק. זאת הדרך. זאת הדרך. אין דרך אחרת. אם הם לא יחזרו, אנחנו יודעים את זה שנינו, אני יודע שאתה יודע את זה. אבל הזמן עוזר כל יום שעובר, כל רגע שעובר, כל דקה שעוברת, אנחנו יודעים שנינו, אני לא צריך, אני לא חושב שיש משהו שאני אגיד שאתה לא יודע, ושאתה לא כואב, אבל אי אפשר כבר, הלב נשבר, כל יום לשמוע את הדבר הזה, כל בוקר עובר, והם לא פה. מה עם הבנות? מה עם הבנות? אנשים שצריכות היו להיות פה. זה כולם. אלא מהראש, בהיגיון. להיות אמיץ, אנחנו רוצים מעשה מאוד מאוד אמיץ ודורש המון המון כוח לקבל החלטה לשלם מחיר מאוד מאוד יקר של מדינת ישראל בשבילך. בוא נסתכל על החיים ולא על המוות. אני יודע שמה שאני אומר, אתה יודע, אנחנו רוצים את החיים. אנחנו מדינה חזקה נורא עם המון המון כוחות ומסוגלים לשלם את המחיר הנדרש בשביל להחזיר אותם הביתה. אנחנו אמיצים, אנחנו כל כך גיבורים שאני מרשה לעצמי להגיד שיש לנו את היכולת לשלם את המחיר הנדרש, ובשביל להחזיר אותם הביתה יש לנו את היכולת להתחייב בפני המשפחות שלנו שהם יחזרו לחיות שם. האם המאמצת שלי תחזור לשם, בת 85, עליזה מנירים, נתתי לה הבטחה, כולם, סגן אלוף בחיל האוויר, איזה הבטחה אני יכול לתת? יחזרו הביתה שיש שם שקט בנירים ובכל העוטף. יש לנו את היכולת לעשות את זה. הרגע, הזמן אוזל. יש את הזמן לעשות את המעשים הקשים והנוקשים בשביל לייצר את השקט. כרגע צריך להחזיר את עצמנו הביתה. ויש לנו את כל היכולת, כי אנחנו מדינה חזקה, לעשות את כל המעשים הנדרשים בשביל לייצר את השקט ואת ההבטחה להורים שלנו, לילדים שלנו, לקהילה שלנו, לקהילות שלנו, לנו, לעצמנו, שיש שם שקט. יש לנו גרנטי מלא, בעולם זה לא היה, הבנה מוחלטת של כל הציבור קרוס דה בורד, שמה שהיה לא יהיה יותר. הרוע הזה לא יימשך בצד שני, אבל הרגע, המשימה העליונה שלנו ביחד, ככוח משותף, להחזיר את היקירים הביתה. ללא היקירים לא יהיו הנבטים שנוכל לזרוע, שיפרחו וייצרו חזרה עתיד חדש בלעדיהם. גייסתי עבור השבוע את הבת שלי, מה אני אגיד לה? תודה לך על ההקשבה. אני רוצה לדעת שעושים את המקסימום, שחושבים על כל האפשרויות, גם האפשרויות שלא בקונספציה. תומר. אנחנו עושים הכל, אנחנו בדיוק בשביל הדברים האלה, בתוך העניין הזה, פשוט דבר אחר, חוץ מאשר הרצון להביא אותם. בואו ניתן למעלה, תתן לנו שום לשאול, בואו.